מה קורה צבים? כאן רואי. האמת היא, זה פתיח קצת מוזר, אבל לאחרונה ראיתי ערוץ יוטיוב של ילד בן 14, שעושה דברים ממש מגניבים, ואני רוצה לכבד אותו, אז קוראים לו הרדאר, שזה ערוץ יוטיוב שכנראה לא ראיתם אף פעם, אבל הוא ממש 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 נחמד. שלום לכולם, לי קוראים רואי יוזביץ', או דוקטור רואי יוזביץ' בשביל אמא שלי. ברוכים הבאים לערוץ שלי, הערוץ שאני מדבר על השכלה, אינטליגנציה, לימודים, ואיך גם אתם יכולים להיות יותר חכמים בשיחת הסלון הבאה שלכם. אז כפי שאתם יודעים, יש לי ספר חדש שנקרא האמת הלא נעימה על אינטליגנציה. ולא רק שיש לי ספר חדש, אלא גם יש מבצע עליו עד סוף דצמבר. כנסו לאתר שלי בקישור הזה, תוכלו לקנות את הספר ב-30% הנחה. זה הספר הזה מדבר על הרבה מאוד נושאים מרתקים על אינטליגנציה, ואני מבטיח לכם שהוא גם יצחיק אתכם, גם ירגיז אתכם, גם יפתיע אתכם, וגם יגרום לכם לדעת המון המון ולהסתכל על העולם בצורה אחרת. האמת, הספר שאני מחזיק ביד זה לא הספר שלי, אלא הספר החברה הפתוחה ואויביה של קארל פופר, וזו הזדמנות טובה לדבר על משהו שקשור לחברה הפתוחה ואויביה. מוכנים? פתיח. כפי שאתם יודעים, ישראל דיגיטלית השיקה אתר שנקרא קמפוס, והאתר הזה בעצם אתר שמאפשר לכל אוניברסיטאות להכניס קורסים בנושאים שונים בחינם ובעברית. ואני הבחרתי להכניס קורס לאתר הזה, קורס שנקרא אלגוריתמי ניווד ושערוך מיקום, שזה שם אבל בגדול זה קורס שמלמד איך לבנות רכב אוטונומי. והיום ישבתי עם צוות של קמפוס ככה לגבי איך בדיוק לעשות את זה, ואחד הדברים שהם שאלו אותי זה, תגיד רואי, מי הקהל שלך? מי לפי דעתך ייקח את הקורס? ואמרתי להם שממה שאני מבין מהיוטיוב וממה שאני מבין מדברים אחרים, הקהל שלי זה בעיקר בנים. כי אין מה לעשות, התוכנים שאני מדבר עליהם זה בעיקר בנים, רוב הסטודנטים שלי הם בנים, זה מה שקורה. שימו לב שלפי יוטיוב, 90% ממי שצופה בי עכשיו הם בנים בין הגילאים 18 עד 35. אז אם אתם בני 18 עד 35 ואתם בנים, אז תדעו שזה מסתדר. אז הגברת הזאת אמרה לי, תקשיב, אולי המטרה שלך יהיה לבנות את הקורס ככה שהוא יהיה יותר מתאים גם לבנות. ואני אמרתי לה, בשום פנים ואופן לא. אם אני אעשה את זה, אני אחטא למטרה ואני אעשה נזק. המטרה שלי, וזאת המטרה היחידה, זה לבנות את הקורס בצורה המקצועית ביותר, הטובה ביותר, וכזאת שתיקח את הסטודנט ותיתן לו את הכלים הכי טובים להתמודד בשוק העבודה. אני בכלל לא אמור להתעסק למי הקורס הזה אמור להתאים. אני אמור להתעסק רק בדבר אחד. איך אני נותן את הכלים המקצועיים ביותר, בצורה הטובה ביותר והמובנת ביותר, ככה שמי שילמד את זה יוכל להרוויח הכי הרבה. תחשבו אבל דוגמה אחרת. בארצות הברית, 2/3 ממסיימי הדוקטורט בפסיכולוגיה הם נשים. תחשבו שמישהו היה עכשיו עושה קורס בקמפוס בפסיכולוגיה והיו אומרים לו, תקשיב, אתה יודע שרוב הקהל שלך הוא נשים. אולי תעשה את הקורס בצורה שגברים יותר התעניינו בו, או נשים פחות התעניינו בו. לא, אין שום סיבה לעשות את זה. אנחנו לא צריכים שזה יהיה 50-50 תמיד. יש נושאים שונים ויש דיסציפלינות שונות, ויש נטיות לב לגברים ולנשים שכל אחד הולך לכיוון אחר. הרעיון שלנו זה א', לאפשר, וזה הדבר הכי חשוב בחברה פתוחה, לאפשר לכל אחד שרוצה, גבר או אישה, או, יהודי או ערבי, מי שאתם לא רוצים, לאפשר באמת לכל אחד לגשת לכל קורס, ושלא יסבול בשום פנים ואופן מאפליה. אבל מהרגע שאפשרתי, באמת אפשרתי, לכל אחד להירשם, העובדה שיותר גברים מעדיפים ללכת לכיוון מסוים, או יותר נשים מעדיפות ללכת לכיוון מסוים, בכלל לא אומרת שיש אפליה. אולי מדברת על נטיות הלב של גברים ושל נשים. וזה מה שמוביל אותי לספר שלי, האמת הלא נעימה על אינטליגנציה. כי במסגרת האמת הלא נעימה, יש כמה פרקים בעייתיים, אבל אחד מהם זה ההבדל בין גברים ובין נשים. עכשיו, יש המון הבדלים בין גברים ובין נשים, וכל עולם הסטנדאפ עוסק בזה. אני רוצה להתמקד רק בהבדלים קוגניטיביים. האם בכלל אפשר לשאול את השאלה, מי חכם יותר, גברים או נשים? ויותר חשוב, מה ההשלכה של השאלה הזאת, או מה ההשלכה של התשובה? מוכנים? פתיח ומתחילים. אז עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על ההבדל בין גברים ובין נשים, וגם בספר שלי אני מדבר על ההבדל הזה, ואני חושב שזה אחד מהדברים הלא נעימים על אינטליגנציה. אז אם אתם חבר'ה שהם נורא פוליטיקלי קורקט וחושבים שכולם הם אותו דבר וכולם נולדו אותו דבר בדיוק, אז יכול להיות שהקטע הבא יגרום לכם בחילה. יופי.
אז, מה ההבדל באינטליגנציה בין גברים ובין נשים? שימו לב שכאשר מדברים על הבדלים בין גברים ובין נשים, אפשר לדבר על הרבה מאוד הבדלים. הבדלים בתכונות האופי, הבדלים ביכולות הקוגניטיביות, הבדלים ביכולות הפיזיות וכן הלאה וכן הלאה. אבל אני רוצה להתייחס רק להבדלים קוגניטיביים. למה? כי ברור לגמרי שיש הבדלים ביכולות הפיזיות. זאת הסיבה שגברים ונשים מתחרים במקצים שונים באולימפיאדה. יש איזה סיפור מעניין של איזה גבר שעשה ניתוח לשינוי מין והפך להיות אישה, וניצח ושבר 3 סיי עולם בתחרות הנפת משקולות לנשים. הדבר הזה קצת מוזר, כי אנחנו בעצם אומרים, יכול להיות שאתה עכשיו אישה לפי מדינות מסוימות, אבל עדיין יש לך את התכונות ואת היכולות ואת החוזקות של גבר, ושגבר מתחרה בתחרות של הנפת משקולות של נשים, זה לא הוגן. זאת הסיבה שגברים ונשים בענפי ספורט מתחרים בנפרד. שאלה. למה אם כן גברים ונשים מתחרים בנפרד בשחמט, שזה ענף ספורט מצד אחד, אבל הוא לא דורש שום כוח whatsoever חוץ מלהרים את זה? זאת שאלה מעניינת, ואחד הדברים המרתקים לגבי הסוגיה הזאת, זה שנשים בעצמם לא מעוניינות להתחרות מול גברים, כי אם הם יתחרו מול גברים, אז בעצם מי שיקח את כל המקומות הראשונים זה רק גברים, כי מה שנקרא 50 שחקני שחמט הטובים ביותר בעולם הם גברים. אז הרעיון הזה שלפעמים אנחנו רוצים להתחרות ולהיות בשני מסלולים נפרדים כדי לתת לכל אחד את האפשרות לצמוח. אז זה דבר אחד. הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו זה באמת היכולות הקוגניטיביות. אז, מה קורה לגבי IQ? האם האינטליגנציה של גברים גבוהה יותר, או האינטליגנציה של נשים גבוהה יותר? שימו לב, אנחנו נכנסים לאזור לא פוליטיקלי קורקט. ולמה? כי כאשר אני שואל את זה בהופעות ובהרצאות שלי, מי יותר חכם, אז התשובה הפוליטיקלי קורקט להגיד, זה נשים. והתשובה הלא פוליטיקלי קורקט, שכמעט אף אחד לא אומר אותה, זה גברים. אז בואו נראה מי יותר חכם. בגדול, כל הציונים בבחינות ה-IQ של גברים ושל נשים הם די שווים. יש כמה מחקרים שאמרו משהו שהוא שונה, אבל בגדול הציונים בבחינות ה-IQ הם די שווים. גם גברים וגם נשים, הממוצע שלהם עומד פחות או יותר על 100. למה אני אומר בגדול? מכיוון שכאשר עשו את מבחני ה-IQ הראשונים, אז כל שאלה שגברים ענו יותר טוב מנשים, או נשים ענו יותר טוב מגברים, סילקו אותה. במילים אחרות, מבחני ה-IQ אומרים שגברים ונשים יש להם אינטליגנציה זהה, בגלל שבנו אותם כך, כדי שאם יש הבדל, אז אנחנו לא נראה אותו. אבל בוא נניח שהאינטליגנציה של גברים ושל נשים זהה. אנחנו יודעים לצורך העניין שיש יכולות ב-IQ שהן יותר מפותחות אצל נשים, ויכולות שיותר מפותחות אצל גברים. לדוגמה, יכולת ורבלית. נשים הן הרבה יותר ורבליות. מהצד השני, היכולת המרחבית, כן? הראייה המרחבית של גברים טובה יותר. וזה מסביר את כל הבדיחות למה נשים מסתבכות בווייז. האם כל הנשים הם כאלה? בוודאי שלא. האם כל הגברים הם לא ורבליים? בוודאי שלא. ניקח קבוצה של 1,000 גברים ו-1,000 נשים בצורה ממוצעת. לגברים יהיה יכולת מרחבית באינטליגנציה שהיא גבוהה יותר, ולנשים יש יכולת ורבלית שהיא גבוהה יותר. זאת הסיבה אגב, שכאשר אנחנו מדברים על הפרעות בתקשורת ועל דיבור מאוחר, אנחנו רואים שזה תופעות שקורות אצל גברים הרבה הרבה יותר. רוב ההפרעות בתקשורת או רוב הדיבור המאוחר אצל ילדים קטנים זה בנים. לבנות כמעט ואין את זה. בת מתחילה לדבר וכמה שהיא רוצה. יש הבדל אדיר בין גברים ובין נשים. אמנם הגאוסיאן, עכשיו רלי עושה פה משהו מגניב, אמנם הגאוסיאן, תעשי את זה שוב, גאוסיאן. אמנם הגאוסיאן של גברים ושל נשים עומד סביב האמצע, אבל השונות של גברים גבוהה יותר. במילים אחרות, הגאוסיאן אצל גברים נראה נמוך יותר מהגאוסיאן אצל נשים. מה זה אומר? שבעוד שנשים נמצאות הרבה יותר סביב האמצע, נניח בין IQ 70 ל-130, גברים מיוצגים הרבה יותר בקצוות. עכשיו, יש שתי קצוות של עקומת ה-IQ. יש את הקצה השמאלי, שבו מדברים על IQ 50, 40, 60, אלא הקצה של אנשים שיש להם פיגור, ממש פיגור שכלי. ובקצה הזה אנחנו רואים ייצוג מטורף לטובת הגברים. יש הרבה יותר מפגרים בתור אובזרבציה קלינית ממפגרות. אבל בדיוק כמו שבקצה אחד אנחנו רואים ייצוג יתר לגברים, גם בקצה השני אנחנו רואים ייצוג יתר לגברים. לצורך העניין, אם אנחנו מסתכלים על האזור של IQ 140, אז היחס גברים לנשים הוא בערך 8 גברים לאישה אחת. אם אנחנו מסתכלים על ה-0.1% העליונים של היכולת המרחבית, אנחנו מתכוונים ל-280 גברים על אישה אחת. הדבר הזה הוא מטורף, וצריך להגיד ממש הוא ממש ממש חשוב. רוב האנשים שאתם תראו,
רוב רובו המוחלט של האנשים שאתם תראו בחיים שלכם נמצאים במרכז, נמצאים בין שתי סטיות תקן, נמצאים בין IQ 120 ל-80. זה רוב האנשים שאתם תראו. ובאזור הזה אין שום הבדל בין גברים ובין נשים. אוקיי? הדבר השני זה שלמרות שיש בקצה, יכולות הרבה יותר גבוהות אצל גברים, עדיין זה לא אומר לנו שום דבר לגבי הבן אדם הספציפי. אחד הדברים הכי חשובים והכי מוזרים להבין לגבי אינטליגנציה, שאסור לקחת פריט אחד ולשפוט אותו לכפי קבוצת האוכלוסייה שלו, כן? העובדה שנשים בגדול היכולת הוויזואלית מרחבית שלהם יותר נמוכה משל גברים, לא אומר שום דבר על האישה הבאה שתפגוש. יכול להיות שהאישה הבאה שתפגוש היא נווטת מעולה בצהל. אין שום קשר בין זה ובין זה. ובכלל, אחד הדברים הכי מורכבים והכי קשים להסביר מהניסיון שלי לגבי אינטליגנציה, זה איך יכול להיות שיש משהו שברמת הבן אדם הבודד הוא חסר משמעות לחלוטין, אבל כאשר מסתכלים על הכלל, על הציבור, יש לו משמעויות מטורפות לגמרי. אוקיי, אבל מה באמת אנחנו רוצים להפיק מזה? מה שאני מתכוון זה שאם אנחנו מסתכלים בסוף השנה, ומסתכלים שכמות זוכי הפרסים או הגרנטים הם ככה וככה גברים, ורק אחוז יותר נמוך הם נשים, אנחנו לא כל כך אמורים להתבאס מזה, בגלל שזה פחות או יותר האחוזים שקיימים באוכלוסייה שלנו. ואני רוצה להגיד לכם משהו מעניין. לצורך העניין, אנחנו יודעים שהיום נשים מצליחות להגיע למקומות מאוד מאוד גבוהים באקדמיה, עד כדי כך שהן מיוצגות יותר מגברים בדיסציפלינות מסוימות. לדוגמה, בווטרינריה, ברפואה ובפסיכולוגיה. בפסיכולוגיה אנחנו יודעים שבארצות הברית שני שליש ממסיימי הדוקטורט הם נשים. שני שליש. ובווטרינריה אותו דבר. שני שליש הם נשים. בדיוק כמו שאנחנו לא רוצים לקחת את הקורס שלי ולשנות אותו ככה שיותר נשים ירצו אותו, אנחנו לא נרצה לקחת קורסים בפסיכולוגיה ולשנות אותו כדי שיותר גברים ירצו אותו. כי אם אתה משנה משהו כדי שקבוצת אוכלוסייה אחת תרגיש יותר בנוח איתו, אתה בעצם דה פקטו, וזה לא משנה מה, זה תמיד קורה, אתה גורם לזה שקבוצה אחרת פחות תהיה קשורה אליו. אם כאשר אתה בונה קורס, אתה מתעסק בעוד שאלה חוץ מי, איך לעשות את הקורס הזה בצורה המקצועית ביותר שאני יכול, ככה שמי שלוקח את זה ירוויח הכי הרבה, ויהיו לו את הכלים הטובים ביותר בשוק העבודה, בהכרח אתה פוגם בקורס. כל מה שאתה או את צריכים לעשות, זה לחשוב איך להעביר את התכנים בצורה האופטימלית ביותר. וככה, אם קבוצת אוכלוסייה מסוימת נמשכת לתחום הזה, היא יותר תלך אליו. ואם קבוצת אוכלוסייה אחרת יותר נמשכת לתחום הזה, אז היא תלך אליו. ובגדול, מה זה אומר לעשות קורס שהוא יותר מותאם לבנים ויותר מותאם לבנות? מה, אני אביא כחול במקום ורוד? מה, קורס שמותאם לבנים זה קורס שיש בו שאלות על אשכים ועל ציד? לא. אין כמעט שום הבדל היום בין בנים ובין בנות. אם קורס דורש מתמטיקה, ובגלל שיש מתמטיקה אנחנו אומרים שזה בנים, או אם קורס דורש לכתוב איזושהי עבודה ולהתעסק עם רגשות, ובגלל שזה רגשות אנחנו אומרים שזה בנות, זה לא רציני, כן? כי יש דיסציפלינה שדורשת מתמטיקה, אז זאת היא דיסציפלינה שחייבים להשתמש בה. ויש דיסציפלינה שדורשת הבנה של רגשות, זאת הדיסציפלינה שחייבים להשתמש בה. זה הכל. כל אחד, מכיוון שאנחנו במדינה חופשית, ואין לנו אויבים, אז כל אחד יכול ורשאי וצריך ללכת לתחומים שמעניינים אותו. ואנחנו, בתור כאלה שנותנים את השירות הזה, אנחנו צריכים להתעסק רק בדבר אחד. איך להפוך את התוכן שלנו למקצועי ביותר, לרלוונטי ביותר ולטוב ביותר בשביל הסטודנטים שלנו. יהיו מי שיהיו.